קבלו סוכריה לשבת לפרשת פנחס בנושא צר, צר, כמה צער. בימים אלה אנחנו עומדים באמצע, בין המיצרים. אבל איך הגענו לכאן? לא, הגענו לכאן כי לא קראנו נכון את הסימנים, או שהתעלמנו מהם, אבל הם היו שם הסימנים. בואו נגלה אותם. הגענו לפרשת פנחס, שמתחילה בסופה של טרגדיה נוראית, ומסתיימת באופטימיות ובתקווה גדולה. פרשת בלק, שהייתה לפני פרשת פנחס, הסתיימה בחוסר צניעות נוראי. אחרי שגדול נביאי הגויים, בלעם בן באור, לא הצליח לספק את הסחורה לבלק בן ציפור מלך מואב, הוא בא לקלל ויצא מברך. אבל הוא לא התייאש, הוא משאיר את המלך המתוסכל עם הכעס שלו, עם אופציה אחרת להשמדתו של עם ישראל, של העם. הוא מסיל לו עצה לשלוח את בנות מואב לפתות ולהשחית את בני ישראל. לאט לאט הם יפתו אותם דרך תאוות הבשרים שלהם, לא רק להתרחק מאלוהי ישראל, אלא גם לכרות את עצמם ואת זרעם העתידי מעץ התורה וממסורת היהדות. 38 שנה מטיילים העם במדבר, והתורה לא מספרת לנו שום דבר על זה. חטא המרגלים בשנה השנייה, ואופ, אנחנו בכניסה לארץ ישראל, הסתיים המסע של 40 השנה. בפרשת קורח, פרשת המרידה הגדולה, פרשת המחלוקת הענקית, היינו כבר אחרי העם שמתעוננים על זה שאין בשר. היינו אחרי שמרים לוקעת בצרת הלשון הרע בפרשת בעלותך. היינו אחרי חטא המרגלים בפרשת שלח לך. ואז בפרשה הבאה, אחר כך פרשת חוקת, מרים נפטרת, אהרון נפטר, ומשה מכה על הסלע. מגפות, מלחמות, בלק, בלעם, כללות, בני ישראל חוטאים, מנעפים עם בנות בניין, מדיין, נכנסים אליהן לאוהל, אוכלים איתם, עובדים את העבודה הזרה שלהם. הכל הולך וסוגר על בני ישראל. המקום הופך להיות צר יותר ויותר. חופש הבחירה כאילו נעלם. פשוט עושים כי כולם עושים, הולכים בעיבר אחרי העדר. והקצנה ממשיכה. דברים שפעם היו טבו, הפכו להיות נורמליים. וכבר קשה להכיר את הבית הזה. ואז קורה דבר לא יאומן. נשיא שבט שמעון נואף עם בת מלך צור בפרהסיה בלב המחנה לעיני כולם. ככה כתוב. והנה איש מבני ישראל בא ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל. ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית זמרי בן סלו נשיא בית אב לשימוני, ושם האישה המוכה המדיינית כוזבי ות צור ראש אומות בית אב במדיין הוא. CCA גואל הנפש, עד לאן הלכתם? כמה צער, כמה צער, אתם לא מסוגלים לשלוט ביצרים שלכם. כל פרשת בלק מלאה סימנים של קצה. כתוב, ויער בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, ויגר מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקץ מואב מפני בני ישראל, וישמע בלק כי בא בלעם ויצא לקראתו אל עיר מואב אשר על גבול ארנון אשר בקצה הגבול, ויהי בבוקר ויקח בלק את בלעם ויעלהו במות בעל ויער משם קצה העם, ויאמר אליו בלק לכאן הייתי למקום אחר אשר תראינו משם אפס קצהו תראה וכל כולו לא תראה וכוונו לי משם. הגענו לקצה של הקצה, קלו כל הקיצין ממש. יש תופעה פסיכולוגית שנקראת אפקט ההתרחקות ממקום התאונה. כשאדם למשל נוסע לו להנעתו בכביש ופתאום מגיע להאטה, הוא ממש נתקע בפקק ואין לו מושג למה, והתנועה בקושי זזה, ולאט לאט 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 קלאץ' ברקס קלאץ' ברקס מגיעים לפקק, חס וחלילה תאונת דרכים. כולם עוברים לאט מאוד את התאונה, מסתכלים על המכוניות הפגועות ועל הנפגעים חס וחלילה ועל המשטרה ועל כוחות החילוץ ואמבולנסים, וכולם חושבים לעצמם כמה זה נורא וכמה זה חשוב לנהוג בכביש בזהירות, וחושבים לעצמם שהכביש הוא לא זירת מלחמה ושהכביש הוא לא מקום למאבקי כוח וכמה זה מסוכן וכו' וכו' וכו'. ואז כבר חולפים על מקום התאונה וממשיכים בנהיגה שלהם בכביש, אבל זיכרון התאונה מאוד מאוד טרי, והם נוסעים בזהירות, כולם נוסעים בזהירות, מאוד נזהרים, מקפידים על המהירות המותרת, מאוטטים במעבר מנתיב לנתיב, אדיבים לנהגים אחרים שרוצים להשתלב בתנועה וכולי וכולי. אבל ככל שהנהיגה מתמשכת וככל שעובר הזמן וככל שמתרחקים ממקום התאונה, לאט לאט חוזרים להרגלים הישנים,
עוקפים בלאותת, עוקפים מימין, לא נותנים לאחרים להשתולל בתנועה, ממהרים, עוברים על המהירות המותרת וכו' וכו'. הסיפור ידוע. זה אפקט התרחקות ממקום התאונה. אז יצאנו ממצרים, ועמדנו כולנו כנגד ההר לקבל את התורה כאיש אחד בלב אחד. זה היה אירוע מקונן. ולאט לאט, בלי שנשים לב, הידרדרנו עוד ועוד. כל פעם קצת. טיפה. הכתובת הייתה על הקיר. זה התחיל בקטן. מתלונות וחוסר מרוצות ללשון הרע קטנה ותמימה של מרים. ותפח ללשון הרע של המרגלים, ללב הרע של קורח. צרות בצרורות. מרים מתה, אהרון מת, משה מגיע לידי כעס. ואז הסימנים הופכים פחות ברורים מאחורי הקלעים. השנאה של בלק, הפערה של בלעם, ואז החורבן. זנות, אכילה מסואבת, עבודה זרה ושיא השיאים, הפקרות מינית בפרהסיה. ככל שהתרחקנו ממתן תורה, שכחנו מי אנחנו. וככל שהתרחקנו ממעמד הר סיני, נחלשה ההשפעה שלו עלינו. עד שמגיעים לקצה של הקצה, לקצה של קלו כל הקיצים ממש. ושם בקצה של הקצה, בסוף הקיץ, המקום נהיה מאוד מאוד צר ומלא צער, והכל נעצר. קם גיבור פרשת השבוע שלנו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ועושה משהו. הוא לא מוכן לראות את העם שלו נגמר. אז הוא קם ושובר את הכלים. הוא קם ושובר את כל הפוליטיקלי קורקט החדש הזה. ויער פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקם מתוך העדה ויקח רומח בידו. זהו זה. חייבים לעשות לזה סוף. חייבים לעשות לזה קץ. מעשים כאלה קיצוניים דורשים התייחסות קיצונית לא פחות. והוא לוקח את הרומח ומשפד אותם בעברי המין שלהם. ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה, אל קוותה, ותעצר המגפה מעל בני ישראל. מפרש רש"י, אל קוותה כמו והקווה, כיוון שבתוך הזכרות של זמרי ונקבות שלה ראו כולם שלא לחינם הרגו. לפני שההתרדרות תעבור את נקודת העל חזור, לפני שלא תהיה עוד תקנה, כשמשהו נשבר עוד אפשר לתקן, אבל כשהוא מתרסק למיליוני רסיסים אי אפשר לתקן. כי אם פנחס לא היה עוצר את ההפקרות הזו, יכול להיות שהיום כבר לא היה יותר חס וחלילה עם ישראל. כמה פעמים אני רואה אצלי על הספה זוגות שמגיעים לצערי מאוחר מדי. למה לא התעוררתם לפני כמה שנים כשהרגשתם שמשהו חורק, שמשהו לא זורם טוב כמו פעם? למה זה היה צריך להגיע למצב שהוא בוגד בך ושאת בוגדת בו? למה לא ידעתם להשכיל לתקן כשעוד אפשר היה, כשעוד הייתה תקנה, כשהפגיעה לא הייתה כזו עצומה, כשהבגידה עוד לא התרחשה, כשלא היה אמון לתקן על היחסים? למה לא התייחסתם לבעיה בהתחלה או אפילו באמצע? למה חיכיתם שהכל יגיע לקצה של הקצה? כמה פעמים אני רואה הורים שיש להם בעיות עם הילדים שלהם מגיעים מאוחר מדי. איפה הייתם עד עכשיו? כמה אפשר לקבור את הראש בחול כמו בת יענה? יחסים זה לא כאב ראש שאפשר לחכות שהוא יעבור. אם לא מטפלים בזה, זה בדרך כלל נהיה רק יותר גרוע. למה אתם לא שמים לב לסימנים שבדרך? למה מחכים שזה יגיע לקצה של הקצה? למה לחכות? למה להיות בנות יענה? למה אתם מחכים? אתם חושבים שהדברים יסתדרו מאליהם? שהילדים יספגו ערכים בטלוויזיה? שהם ירגישו שייכות וזיקה לעם היהודי כשהם מתחנכים במסעדות שלא מחנכים אותם לכך? אתם חושבים שאת הקרבה שהייתה לכם בשנים הראשונות היא תמשיך לבעור בעוצמה מבלי שתזינו את האש? אתם חושבים שאבן שמתגלגלת במדרון תיעצר בלי משהו שיעצור אותה? זה לא יקרה. וזו הסיבה שצמנו בי"ז בתמוז. ותשאלו, הרי בית המדרש נחרב פעמיים, רק בעוד שלושה שבועות, בט' באב, בשביל מה צריכים לצום שלושה שבועות קודם לכן? כי עכשיו, מ-17 בתמוז עד 9 באב, אנחנו בתקופת בין המצרים, לחוצים, והמקום צר כל כך, מלא צער, והצער הוא לא רק על חורבן הבית, הצער הוא גם על נקודת ההתחלה של החורבן, נקודת העל חזור הזאת, והיא היום בו נפגעו חומות ירושלים, היום שבו הכל הגיע לקצה, ומשם לקצה של הקצה, לסוף הבלתי נמנע. אנחנו חייבים להבין שעוד הרבה לפני שהגענו לקצה, עברנו במקום צר ומלא צער, ולא הסכמנו לשים לב ולעצור, שזה גם אותם אותיות, של צער את ההידרדרות. אנחנו חייבים לגלות תערנות ולעצור את הדברים לפני שאי אפשר יהיה לעצור אותם. זה המסר של הימים האלה.
והרב יצחק גינזבורג מלמד אותנו ש-22 הימים של שלושת השבועות נחלקים לשני חלקים. 13 ימים מיוד זין בתמוז ועד לראש חודש אב, כנגד יוד ג' מידות הרחמים שנאמרו אחרי חטא העגל, ועוד 9 ימים עד לתשעה באב, כנגד ט' מידות הרחמים שנאמרו אחרי חטא המרגלים. גם מה שנדמה שהוא מקום הכי צר ומלא צר, חבויות בו מידות של רחמים. כי אסור לנו לשכוח שבסוף כל קצה יש התחלה חדשה. את זה מלמד אותנו הרבנית ימימה. כי אחרי שזה נהיה יותר ויותר גרוע, אין לזה ברירה אלא להתהפך. והיא נותנת דוגמה, כמו שסופרים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ואז 10 זה הקצה. אי אפשר להמשיך משם, אין יותר מספרים, נגמר. עכשיו זה מתהפך ומתחיל מההתחלה. 1, 10, 2, 10, וכך הלאה וכך הלאה. וזה המסר הכי מעודד בעולם. כי גם כשנדמה לנו שזהו, זאת תמיד התחלה של משהו טוב יותר. של יחסים עם בני הזוג, של יחסים עם הילדים. כי איפה שהדברים נעשים מתוך אהבה עצומה לדבר הגדול הזה שנקרא הזוגיות שלנו, המשפחה שלנו, אז גם אם הגענו לקצה, יש לנו מקום טוב לחזור אליו, להתחלה. ראשית הריסותיכם חלה, תרימו תרומה. חלה זאת תמיד התחלה. הולכים אז עד הקצה ואז מההתחלה. מן המצר קראתי יה, ענני במרחב יה. כשזוכרים שיש מי שמנהל את העולם וקוראים אליו גם מהמקום הכי צר, הוא עונה. הוא מרחיב את הצער ומוציא אותנו אל מרחב עצום. אל תשכחו אף פעם מאיפה באתם ולאיזה עם מדהים אתם שייכים. שבת שלום ומבורך ואהבה גדולה, סמדר.